ההיסטוריה של עם ישראל מלאה בדמויות ושמות רבים מספור. החשיבות של אותן דמויות היסטוריות היא ענקית לא רק לעמנו, אלא לכל העולם. כי אחרי הכל, לעם ישראל יש חשיבות ענקית להתפתחות כל העולם המערבי. אחד האנשים הכי לא מוכרים בהיסטוריה של עמנו, ולא יש תפקיד כל כך מדהים, הוא עבר. בבתי הספר, בשמות של רחובות, בשמות של כיכרות ומקומות, הכרנו אישים כה רבים מהעם שלנו. אבל זה פשוט מדהים, איך האדם הענק הזה, האדיר הזה לא מוכר בעמנו. עכשיו זה יפסיק. עבר הוא נינו של שם. כידוע, בסביבות 2700 לפני הספירה, כ1000 שנים אחרי שאלוהים ברא את העולם, אלוהים הכה את העולם במבול. נוח ובניו, שם, חם ויפת, נשארו בחיים. מהם התרבה העולם, ובני האדם גדלו במספרם. כל בני האדם בעולם דיברו בשפה אחת. אותה שפה שבה האדם הראשון דיבר עם חווה וילדיו ועם אלוהים. כולם דיברו את שפתו של האל, השפה הקדושה, שלה לא היה שם. כמה מאות שנים מאוחר יותר, אחרי שבני האדם התרבו על הארץ והיו מאוחדים בשפה אחת, הם החלו לבנות מגדל כדי להגיע לשמיים ולאלוהים. אלוהים בילל באותו רגע את שפתם, וכל העולם פתאום דיברו בשפות שונות. המקום היה בבל, ומכאן נגזר שמה, בבל מתוך בילול השפות. אולם היה אדם אחד שלא השתתף באותו מיזם שכל העולם לקח בו חלק, והוא עבר. עבר היה צדיק לאלוהים, ומאמין בו בצורה אדוקה. בשל כך שהלך נגד שאר העולם ובעד אלוהים, הוא זכה לשמור את שפת הקודש, שפת האל בפיו. והיא נקרא מאוחר יותר על שמו, עברית, על שם עבר. העברית נשמרה במשפחתו והלכה בירושה לצאצא שלו, הוא אברהם אבינו. ומשם עמנו יכל לדבר את שפת האל בקודש ובחול, בכתב ובעל פה. העברית היא הבסיס לכל שפות המערב, לטינית ויוונית עתיקות, שמהן התפצלו שפות אירופה. כולן נוצרו בצורה כזאת או אחרת מהעברית הקדושה. עבר הוא לא רק צדיק ששמר את שפת האל לעמו העתידי, אלא אדם חזק שהלך נגד שאר העולם ובעד אלוהיו, והנחיל לעמו את השפה הקדושה, העברית.